שלום לכם, צופים יקרים, אנחנו ערב פרשת ויגש, והיום באמתחתנו משהו מאוד מעניין, מאוד מקורי, אפילו מופלא, גילוי מופלא, בתורה. אנחנו נעסוק בבני יעקב שירדו למצרים. הפרשה הזו, הפרשייה הזו של מספור בני יעקב, מעוררת שאלות. התורה מקדישה הרבה מאוד פסוקים לתת לנו תיאור מדויק של שמות בני יעקב היורדי למצרים. ומדי פעם אנחנו שואלים את השאלה הזו. הלכות שלמות נלמדות בדיוק של מילה, של אות, ויש הלכה למשה מסיני. והנה כאן התורה מרשה לעצמה להעריך ולספר כל כך הרבה פסוקים על שמות בני יעקב שירדו למצרים. מדוע שהתורה לא תכתוב שאלו שירדו למצרים היו 70? 70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. כל הנפש של בית יעקב הבאה מצרימה 70. שמה אנחנו צריכים לדעת כל פרט ופרט של מי וכמה, ומי מבני לאה ומי מבני רחל. הפתרון של החידה הזאת יהיה לא פחות ולא יותר מדרש תנחומה בפרשת תרומה. המדרש שם תמה, מאחד היו לבני ישראל ארזים ועצים כל כך ארוכים ומשמעותיים, עצי שיטים, לבנות את המשכן. והתשובה עוד יותר תמוהה. אומר המדרש, יעקב אבינו נטע אותם בשעה שירד למצרים. הוא אמר לבניו, בניי, אתם עתידים להיגאל מכאן, והקדוש ברוך הוא עתיד לומר לכם, עשו לי משכן. עמדו ונטעו ארזים. ובשעה שיאמר לכם לעשות משכן, הארזים יהיו מצויים בידכם. 210 שנה לפני כן, יעקב אמר לבניו לנטוע הארזים. כל זה לא כתוב בתורה. מה כוונת המדרש? ובכן, בוא נעבור על בני יעקב שירדו למצרים. אלה בני לאה שילדה ליעקב, ופדן ארם ועד דינה ביתו, כל נפש בניו ובנותיו 33. אבל כשנספור לפי השמות של הילדים, נראה 32. כי אמרו חז"ל, יוכבד נולדה בין החומות. וכמה לרחל? אלה בני רחל, אשר יולד ליעקב, כל נפש 14. אז 32 בני לאה, 14 בני רחל. ובני השפחות, זלפה. 16, ובני בלהה, 7. אז יש לנו את המספרים האלה. 32 ו-14, ביחד, בני לאה ורחל, אנחנו מקבלים את המספר 46. ובני השפחות, יחד, 16 ועוד 7, אנחנו מקבלים את המספר 23. יש משהו מיוחד במספרים האלה? קודם כל, אם ניקח את המספר 70 או 69, אז שני שליש זה 46, לאה ורחל, ושליש זה בני השפחות. כעת נדלג למשכן. ומי יחבר אותנו למשכן? אותו מדרש תנחומה, תדיבר על הארזים, שיעקב אבינו אמר לבניו ניטעו. כלומר, המדרש פה מחבר בין בני יעקב לבין המשכן. ולא סתם מחבר. כי כמו שהקדוש ברוך הוא שוכן במשכן, כך הוא שוכן על האנשים, על עם ישראל, על האבות הקדושים ועל בניהם. הם המשכן, משכן החי. בואו נראה את ההקבלה. כמה קרשים היו בצד צפון ובצד דרום? 20 קרש בצד צפון, 20 קרש בצד דרום, ובצד מערב, ולירכתי המשכן ימה, תעשה 6 קרשים. כלומר, יש לנו בסך הכל 20 ו-20 ועוד 6, הרי 46. מספר הקרשים 46, בדיוק כמו בני לאה ורחל. ובני השפחות 23, בואו נסתכל על היריעות שכיסו את המשכן. יש 10 יריעות פשתן, אחר כך 11 יריעות עיזים, ואחר כך אלים מאוד עמים, יריעה אחת, אחר כך תחשים, עוד יריעה אחת. כמה זה? 10 ועוד 11 ועוד 1 ועוד 1, הרי
23 זה בני השפחות. מדהים. 46 קרשים, מ-23 יריות על המשכן, מכסה למשכן. לבני יעקב, 46 בני לאה ורחל, 23 בני השפחות. זה מה שאמרנו, ושכנתי בתוך בני ישראל, כזה שהוא שוכן על בני אדם. אבל יש משהו יותר מדהים מזה. בגוף האדם מצוי סכום עצום של תאים. מספר עצום, 100,000 מיליארד, או 100,000 ביליון תאים. כל תא יש גרעין. הגרעין הזה בו נמצא המוח ששולט על כל הפעילות של התא. כל מוח כזה, כל גרעין כזה, מורכב מסיבים שנקראים כרומטין. בתוך הסיבים האלה חבויה תוכנית העבודה האדירה של התא. וכל סיב מסיבי הכרומטין מורכב מחוט ידוע בשם DNA. הוא מכיל את כל התכונות התורשתיות. סיבי הכרומטין הופכים ל-46 כרומוסומים. בכל אדם בעולם זה המספר של הכרומוסומים, 46. 46 כרומוסומים. אבל יש תאי רבייה, תאי ימים. ושם יש רק 23 כרומוסומים, 23 כרומוסומים. מדוע? כי אחר כך כשמתאחד התא הזכרי עם התא הנקבי, יהיה ביחד תא אחד 46. אסור שיהיה כרומוסום אחד יותר או פחות, כי זה הופך את האדם לבעל מום. שימו לב, המספר 46 והמספר 23, מה זה אומר? זה אומר שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוך כל אדם. כל אדם הוא משכן להשם, כל אדם יש את המספרים 46-23, המשכן 46-23, ובני יעקב הם התא האנושי של כל העולם כולו. זה מראה לכם שעם ישראל הוא בעצם הגרעין של העולם. כל הסודות האלה התגלו במספר בני רחל ובני לאה ובני השפחות, בפרשה הזאת שנראית כאילו היא מיותרת במספר הפסוקים שבה. אבל זה לא הכל. יש שני פסוקים במשכן שמזכירים את המילה אחד. וחיברת את הריאות אישה אל אחותה בקרסים והיה המשכן אחד. הפסוק השני, והבאת את הקרסים בלולאות וחיברת את האוהל והיה אחד. עכשיו תשימו לב, 46 קרשים זה 20 ו-20 ועוד 6. אז זה 23 ו-23 יחד 46 שמתחברים לאוהל אחד. כן, הכרומוזומים בתאי המין, זכר ונקבה. עכשיו, תלכו ותספרו כמה פעמים מופיעה המילה אחד בספר שמות. 23. כמה פעמים מופיעה המילה אחד בספר בראשית? 23. זה מדהים. אז שני פסוקים על המשכן אחד, חיברת את האוהל והיה אחד, פשוט תחבר אחד אל אחד. תחבר 23 ו-23, תחבר את ספר בראשית לספר שמות. ספר בראשית זה ההיווי של הבריאה. ספר שמות זה גילוי שם השם בבריאה. כן, זכר ונקבה. ספר שמות וספר בראשית הם ספר אחד. עוד פעם, הכרומוזומים, ה-23 ו-23, ויחד 46. גילוי שם השם בעולם על ידי לידת עם ישראל, ועל ידי גילוי שם השם על עם ישראל בספר שמות. לכן הוא נקרא שמות, מלשון גילוי השם. שם השם מתגלה ושם עם ישראל מתגלה. עכשיו תקשיבו טוב. ויבן השם אלוהים את הצלע שלקח מן האדם לאישה והביאה אל האדם. כאן הזיווג הראשון של האדם בחווה. כמה אותיות יש בפסוק הזה? 46. עכשיו תלכו לפסוק העוצמתי הידוע. והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. השם ושמו. בראשית, שמות. כמה אותיות יש בפסוק הזה? 46. אבל זה לא הכל. בין הילדים שירדו למצרים, נזכרים גם פרץ וזרח, בני יהודה, אבל גם ער ועונן. שואל הרמב"ן, אבל ער ועונן כבר מתו. אז מתו המחשבים אותם כי ירדו למצרים? או מזכירים אותם הפסוק?
אז אומר הרמב"ן, דבר מדהים, הם אמנם מתו, אבל נשמותיהם התגלגלו בפרס וזרח. אז הם נראים ולא נראים. האם יש במשכן מקביל? כן. 20 ו-20 משני הצדדים. 6 בצד מערב, אבל יש שתי פינות גלויות. ושני קרשים תעשה למקוצרות המשכן ברחתיים. אלו סתמו את שתי הפינות הללו. הם נראים מבחוץ, אבל לא נראים מבפנים. הנה פרץ וזה, הנה ער ועונן, שירדו ולא ירדו. ירדו בגלגול, אבל לא ירדו באופן אמיתי. הגילויים האלה הם פשוט מדהימים. הם בעצם מלמדים אותנו שהתורה החביאה והסתירה את סודותיה במקומות שבהם נראה כאילו סיפור פשוט של מספרים. אבל הדבר היותר מדהים הוא שבני יעקב הם התא האנושי האולטימטיבי. זאת אומרת, המייצג את כל העולם כולו. שבת שלום לכם ולהשתמע.